Kao. Va. Mut pirito moha. Mä pirito moha halolle. Oho. מישהו בא מבקש כסף, אוכל, לעולם אל תפנו לו את הגב, לעולם. עצם הממד שהוא בא מבקש לכם אוכל, מבקש לכם כסף, זה כבר בושה בשבילו. כשאני מבקש לכם משהו, תפנו לו, הגיעו קמצנים. בחיים שלכם אל תקנו את זה. מקפיא לי את המוח. מרגיש שהאדם עומד לי בתוך המוח, לא, זה לא זורם. מה זה למה? וזה גם קשה, זה כמו לא יודע מה. זה בפנים פלדה. זה כמו זה... זמן. אותו חלת. רק יותר מתוק. יותר משמין. עשה לי בלגן במוח, אני לא יכול לאכול, אני נותן ביס, אני מרגיש בלוז. זעזוע. מה זה זה? יאללה, יום טוב. הכי טוב ארטיק לימון. הכי טוב. בכלל, צועק לי מהחלון, אלון, אלון, איזה מלך אתה, איזה גבר אתה, תמשיך ותעלה. עכשיו ניגשתי אליו, רגע, אדוני, רגע.